אנשים לא נכנסים למערכות ממקום נכון, מדויק, אז נהיה בלגן. לא נותנים באמת, אנחנו אנשים שמרגישים, יש לנו לב, אנחנו מדמם, צריך זמן. לא יודע, זה משהו שהוא גם... אני לא דוגמה טובה למה זאת זוגיות נניח, אין לי מושג, באמת. אני פשוט חושב שכל אחד צריך לדעת את מקומו, זה הכל. לא מסתדר. זה נורא קשה. מה אתה מצפה מצד השני? לא, כלום. שום דבר? כלום. ומוכן לוותר? על מה? נו, כדי להיות בקשר, כדי להיות לא מוכן לוותר על כלום. אז על מה אתה רוצה לבנות את הזוגיות? זוג זה נקרא ששני עיים מחוברים. אין דבר כזה מחוברים. זה אני וזה את. זה שני אנשים שונים. למה? מה למה? שבחרו כאילו באיזשהו מקום. אז אף פעם זאת אומרת לא יכול להיות זוג. אתה צודק. זוג קיים. עם כוס אחד וכוס שני. איך תחבר אותו? לא יכול. ומעל הכוסות? זה אני לא יודע. מה זה? כנראה שיש שם. אז שכל אחד יבטל קצת מעצמו, יתעלה מעל האגו שלו, ואז איפה ששם הם מתחברים? כן. אז זאת החוכמה. אתה נשאר באגו שלך, והיא באגו שלה, אבל אתם מתעלים במקצת מעל האגו, ושם אתם יכולים לעשות חיבור. אחד הדברים הכי מצחיקים שלמדתי בזוגיות זה שאתה פוגש בן אדם, אתה מתאהב בו על דברים שאתה מרגיש שרואה. אחרי שאתה כבר, הוא כבר שלך, את כבר חברה שלי, עכשיו תשמעי, אני רוצה לשנות כמה דברים. בא. זה לא מתאים לי יותר. אני רוצה שתלכי, תלמדי, לא יודע, באוניברסיטה. אתה אתה כבר שוכח בעצם למה פתחת את הלב, מול אותו אדם. כן. ופה מתחילות בעיות. אני לא טוב בזה. לא שאתה לא טוב בזה, כל העולם הוא לא טוב בזה. אתה רואה לפי הגירושין, לפי היחס לחיים היום. מי רוצה היום להתחתן? מי רוצה להביא ילדים? 60% כמה מתגרשים, כן? כן. אני פשוט חושב ומי שלא מתגרש הוא... לא מאושר בדיוק. כן, הוא מאושר במשהו, לא. אנשים לא יודעים איך לבנות את הזוג. להישאר כל אחד עם האני שלו, ויחד עם זה להיות בהשלמה עם השני.